קדימה, לעבוד, לעבוד, לעבוד. יונתן, לא יהיה בסדר. קדימה, לעבוד. הלאה, עבודות. דקה ו-20. קדימה, דקה האחרונה נותרה. קדימה. לעבוד, לעבוד, 50 שניות. קדימה, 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 אפילו שאתם עייפים, קדימה. תנו גז, 30 שניות אחרונות, 30 שניות. לעבוד, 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 20 שניות, קדימה. לא לוותר לו, ג'וסף, לא לוותר לו, לא לוותר לו. כן, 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 כן. קדימה, 10 שניות.